שלום ושנה טובה מירושלים לכם, צופי ערוץ 20. אני ראות עודם ואנחנו כאן בתוכנית תיירות חגיגית ומיוחדת. אני לא יודעת מיוחדת יותר לכבוד מה, לכבוד 10 ימי תשובה או לכבוד הסגר שהתרגש ובא עלינו. היו לנו מלא תוכניות לשבוע הזה, אבל לאור החלטות הממשלה החלטנו קצת לשנות כיוון ולהביא את ירושלים אליכם. אני מזמינה אתכם להצטרף אליי לסיור סליחות. בימים כתיקונם, השעות האלה בירושלים הן עמוסות באנשים ופקקים ובלגנים, והגענו לכאן היום, לא התקשנו למצוא חנייה, וגם הרחבה של שער יפו שאנחנו נמצאים בה כעת היא יחסית ריקה. אם נרצה להיכנס פנימה לתוך העיר העתיקה, אנחנו נגלה שהיא סגורה. עד כדי כך הסגר הוא אוכף ואימתני משהו, אבל אל תדאגו, זה לא מה שירחיק אתכם מירושלים, בטח לא שער סגור או חומה בצורה. אנחנו כבר נמצא את הדרך להיכנס פנימה, ובעצם נתחיל סיור סליחות. למה בעצם אנשים יוצאים לסיור סליחות כל שנה? אני מכירה כאלה שכבר עושים את זה שנה אחרי שנה אחרי שנה. אני חושבת שהסיבה היא שבתקופה הזאת, בחודש אלול, בעשרת ימי תשובה, אנחנו מחפשים איזשהו, יש בנו איזשהו רצון לצאת מעצמנו ולעשות משהו אחר קצת מעבר, כדי להראות אולי שאנחנו טיפה משתדלים, אולי להתחבר בצורה שהיא קצת אחרת, ואין כמו להיכנס אל תוככי ירושלים פנימה, כדי לחוות את אווירת הימים הנוראים אחרת. אז אני מזמינה אתכם להצטרף אליי לסיור סליחות מיוחד, עם הרבה תקווה שבשנה הבאה כבר תוכלו להגיע לכאן לסיור סליחות ברגליים ממש. בואו ניכנס. ירדנו ברחוב דוד, טיפסנו מהר מהר אל גגות גליציה, גגות השווקים, ומחכה לנו כאן רחל כהן. רחל, שנה טובה. שנה טובה, שלום וברכה. איזה יופי שהצטרפת אלינו להוביל את הסיור הזה, את סיור הסליחות החגיגי לצופי ערוץ 20. רחל, אנחנו כאן בגלל 10 ימי תשובה, בגלל יום הכיפורים. תגידי, מה קורה כאן? למה הבאת אותנו דווקא אל הגגות הקסומים האלה? דבר ראשון, אנחנו על גגות, זה אומר שאנחנו נמצאים מעל השוק. כן, מה מתחתנו באמת? החצר היא חצר גליציה, נמצאת שמה. איפה זה שם? מה-19 הגיעו לפה, ממש איפה שהדוד, הדוד הלבן הזה, והגדרות. קצת יותר שמאלה, איפה שהמצלמות, תמיד יש מצלמות בעיר העתיקה, שם גרים יהודים. אוקיי. אנחנו מדברים על הרובע המוסלמי. רגע, עכשיו אנחנו ברובע המוסלמי? אנחנו במפגש. תכף, את כאילו מרימה לי שנייה, רק שנייה אחת, אני אעשה סדר. יאללה. אם אנחנו מדברים על גגות גליציה, באמת יהודים עלו פה מגליציה במאה ה-19, התיישבו בחצר, משפחות, צפוף, כולל, ישיבה, ואנחנו מעל השווקים. מעלינו בתים, מתחתנו, השוק שעליו הלכנו ממש עכשיו. בוודאי, ירושלים של מעלה וירושלים של מטה. אדיר. כן, יהודה עמיחי שנפטר בדיוק היום לפני 20 שנה. אמר, ירושלים, תמיד שתיים. למה שתיים? באמת למה שתיים. נו, תגידי. אם אני אחד, אז למה שתיים? אני מעדיף, הוא אמר, ירושל ולא ירושלים. אבל ירושלים זה באמת תמיד שתיים. והיום, מהגגות האלה, יש תצפית. התצפית היא על הר הבית. החצר חזרה להיות חצר. יהודים גרים, ישיבה, כולל אותו דבר. והתצפית היא על הר הבית. הר הבית, כיפת הזהב, יושבת על אבן השתייה. אנחנו כמה ימים אחרי ראש השנה, ממש רגע לפני יום הכיפור. אנחנו מרגישים את זה במלוא העוצמה. שעת הנעילה קרבה, ובאמת סגרו אותנו. סגרו אותנו בסגר. תארי לעצמך שנעילה בתוך סגר, יש לזה משמעות כפולה. וואי, לא חשבתי על זה אפילו. תגידו, אתם הבנתם את זה? את הנעילה ששמו אותנו בה? אוקיי. אני מאמינה שהדברים יצאו הרבה יותר חזק מהמקום הנעול הזה, כמו שאמרה הבנית ימים המזרחי, שהמקומות הסגורים האלה ייפתחו לנו מקומות הרבה יותר טובים. ואחד הדברים, כשאני עומדת פה, ואני רואה את כיפת הזהב שיושבת על אבן השתייה, שלפי המסורת, משם נברא העולם, עקדת יצחק, קין והבל, נוח, הכל משם נברא, שם, בריאת האדם. בריאת האדם, דיברנו על ראש השנה. ראש השנה, הזמן בריאת האדם, אדם ממקום כפרתו נברא. ואחד הדברים שאני מדמיינת כשאני נמצאת פה בתקופה הזאת, זה בית מקדש, כהן גדול. כהן גדול עבד מאוד קשה ביום הכיפור. כן, צריך להיזכר באמת מה היה פעם בבית המקדש. כהן גדול עבד מאוד קשה והוא עבד לבד.
עבד לבד. זה היה היום שבו ההצגה שלו. זה היה היום שלו, כן. עלה, ירד, החליף בגדים, קידש, ידיים, רגליים, אלה קורבנות, גם את השעיר המשתלח, הכל לבד. והעם עומד בחוץ ומסתכל. או פה על הגגות, נכון? על הגגות, על הגגות. ישבו כאן, פתחו כיסאות. כן, והסתכלו, זה היה ממש קו ראשון. והסתכלו באימה וברעדה ובחיל, היצא או לא יצא. והוא נכנס פנימה, ותמיד חושבים, איזה תפילה כהן גדול נסע בבית המקדש. נכון. איזה תפילה, היום הכיפורים, היום הכי קדוש. נו, זה הרגע. הרגע. מה הוא אמר שם? אבל בעצם, תפילה מאוד קצרה. למה? כי אנשים בלחץ מאוד בחוץ ומאוד בפחד. אף אחד פה בטח לא נשם. ממש לא נשמו, והוא לא יכול לקחת את זה על אחריות שלו. תקשיב, אי אפשר להרגיש את זה במקום אחר. את אומרת את זה ואני רועדת כאן, סומרות לי השערות. ארבעה דברים חשובים הוא אמר. דבר ראשון, הוא דיבר על הגשמים. שתהיה שנה גשומה, שלא ישמעו תפילות של עוברי דרכים, שלא ירד גשם. מהאנשים שחזרו מעלייה לרגל לבין ההומלסים שנמצאים פה בחוץ. זאת אומרת, לא לשמוע. שהשמיים יישארו פתוחים לגשם. שישארו פתוחים לגשם. שישאלו את הפיל פרי בטנה. שעם ישראל לא יצטרך זה לזה ולא לעם אחר. כמה זה רלוונטי היום. וגם, איך אומרים, שלא יובד שלטון מבית יהודה, ושהאמת והצדק יישארו עם השלטון, כמה וואי, אנחנו וואי, צריכים את זה וצדק היום. וואי, אמת וצדק עם השלטון, מדהים. וזה הדברים שהוא היה מתפלל. שנה אחרי שנה. ממש. עומדים בחוץ ומחכים וממתינים. וכשהוא יוצא, אחד הפיוטים היפים של מוסף של יום הכיפורים, אמת מה נהדר היה מראה כהן גדול בצאתו מבין קודש הקודשים. פיוט שלם שמתאר את היופי ואת הזוהר שלו. כשהוא יצא החוצה, ונושמים לרווחה. איזה הנחת רווחה הייתה כאן בטח. הנחת רווחה גדולה מאוד, שמעו את זה מקצה לקצה בטוח. את יודעת, אפשר לסיים את תפילת יום הכיפורים, ללכת לתקוע יתד בסוכה, שזה החג השיא של התקופה הזאת, החג הכי שמח של התקופה. אז אדם עם מקום כפרתו נברא, מהמקום ששם הכהן גדול, ביקש על כפרה של עם ישראל, שם מקום הבריאה של האדם, והכל חוזר. והגגות האלה פשוט, איך אומרים, מגישים לנו את זה. ממש. על כף היד. רחל, זה מדהים. זה, וואי, גרמת לנו ממש להרגיש חלק, נכון? זהו, אנחנו נשארים כאן על הגגות, לא זזים לשום מקום. תודה רבה לך, רחל. תאחלי לנו איזה איחול טוב לשנה החדשה, לשנה שתהיה באמת יותר טובה. ירושלים, עיר שחוברה לה יחדיו, הרי כתוב בתהילים, דוד המלך, וכשאנחנו פה רואים את הגגות המחוברים, כששי עגנון מדבר, נכון, מדבר על מחוברת ירושלים, די גגותיה, אבל מחולקת על ידי תושביה. גם עגנון היה סוג של נביא. היה סוג של, בהחלט. אנחנו מאוד מקווים שבאמת אנחנו נזכה לאחדות, כי זה דבר שאנחנו כל כך צריכים. והברכה שמסיימת הרי את ברכת הכהן עם המילה שלום, כמה זה משמעותי, שיהיה שלום בין כולנו, שתהיה שנה טובה, ברוכה, בריאות, ורק שמחה, ושנזכה לראות שוב כהנים בעבודתם. כהנים בעבודתם, ולוויים בשירתם ובזמרתם. רחל, תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו כבר רצים לתחנה הבאה, כי הסיור שלנו רק התחיל, אבל עם העוצמות האלה, שנתנה לנו רחל כהן, על עבודת כהן גדול ביום הכיפורים, אנחנו כבר רצים אל התחנה הבאה. ירדנו מהגגות והגענו אל הרובע היהודי ואל אביב. אביב ישקובסקי, שלום. שלום וברכה, איזה זכות להיות פה, שלום לצופים. אביב, אתה כאן על בסיס די קבוע, נכון? בעיר העתיקה? הלב תמיד נמצא כאן, אבל מגוונים בכל מיני מקומות בשביל לכבד ולהוקיר. מה תספר לנו היום? ברוכים הבאים לחצר האשכנזים, העתיקה של ירושלים. האמת שחצר של האשכנזים זה לא כל כך עם הרבה רייטינג בחודש אלול. כי לרוב, בשעה נורמלית, שבאים פה הרבה סיורי סליחות, אשכנזים זה לא בדיוק מה שבאים לראות, זה לא... לא, זה הסליחות הקצת יותר מלנכוליות. בוא נאמר, זה אלה ש... כן, בוכים, אבל... אבל no offense, כן? סליחה. כן, לא, אני בשקובסקי, אנחנו מהצבע הנכון. אני לא יודע צבע, אבל בכל מקרה מה שאני כן יודע, זה שהיום לא כל כך מקובל לבכות על עצמך. אתה בוכה על אחרים, הוא לא בסדר, הוא לא בסדר, ואצל אשכנזים זה, אוי, חטאתי, אביתי, פשעתי, כל מיני כאלה, ואין את ה-happening. אז בכל מקרה, אבל זה של אשכנזים. או הפנינג, או אולי איזושהי אחדות כזאת שיש. לא, ברור שכמובן, הסיפרות של הספרדית, גם אולי כי נזכה בדין, זה אחד הרעיונות. וחלק אגב פשוט לא מבינים שהרעיון שלך, אתה נולה, פניך, זה לא בשמחה כזאת תמיד, זה גם יכול להיות מתוך שברון לב, אבל זה קצת הפך להיות כזה יותר הפנינג. ואשכנזים,
תראי, זה לא רק שזה אשכנזים, מדובר על אשכנזים אשכנז, כלומר, מתנגדים לחסידות. המסנגדים, נכון? ככה אומרים את זה. מסנגדים, כן, עם סוף. שזה אומר בכלל אין מנגינות. כלומר, אין מנגינות. עבודת השם זה ממש מתוך הדבקות בטקסט, מתוך הדבקות במצוות, בלימוד, וכל מה שקשור בזה. ולכן כמעט כאן, לעומת אגב, שהיה גם מרכז אשכנזי חסידי, אבל זה רק במאה... בתחנה הבאה שלנו, כן. התחנה הבאה, אז שאנחנו לא מדברים על זה עכשיו. מה שכן, אבל הרבה חושבים שזה נקרא בקסט החורבה. זה לא חורבה? זה כן חורבה, אבל זה מיוחס רק לחורבת רבי יהודה חסיד, שנת 1700, שיירה גדולה שמגיעה מפולין. אבל האמת היא שהחוקרים גם מראים שזאת חצר האשכנזים עוד לפני כן, מהמאה ה-15. מהמאה ה-15 כבר היו פה אשכנזים? היו פה אשכנזים. אולי רק נגיד לצופים בבית שאנחנו יודעים על יישוב יהודי קדום שהיה כאן כבר מהתקופה הממלוקית, משנת 1267, אבל זה ייסד הרמב"ן. רבי משה בן נחמן, ואגב יש פה גם פה אזכור בשבילו. הקהילה הספרדית. הגרעין היה ספרדי. ואז האשכנזים מגיעים, אתה אומר, במאה ה-15. אז בוא נאמר שגם הקהילה הקדומה יותר היא הייתה מאוחדת בין כמה. היו גם ספרדים וגם אשכנזים, גם מרוקאים וגם הסתערביון. זה כבר במאה ה-13. ולא ברור אם התחילו בשער ציון ואז עברו לכאן, אבל בכל מקרה יש פה גם הזכור לרמב"ן למטה. במאה ה-15, 1420, אז יש לנו כבר קהילה שנרכשה, חצר שנרכשה כאן, וזה מקום פה, ולאחר מכן ממש בסוף המאה ה-15. שקוראים לה אולי חצר השלה. חצר אשכנזים, וגם רבי יהודה חסיד יגיע לכאן כנראה להשלים איזה בעיה של חובות. ורבי יהודה חסיד כ-1700, ולאחר מכן הגדולה שלה זה יהיה דווקא אחר כך, שאגב זה חלק גם נושא של תשובה. הנושא של תשובה המהותי, הפנימי, הוא משהו הרבה יותר גדול משרק חטאתי ומה לא עשיתי בסדר. נושא של תשובה הוא משהו גדול, משמעותי הרבה יותר, שזה מחובר ישירות לכאן וישירות לתקופה המדהימה שאנחנו נמצאים בה כעת, חוץ מהקורונה. שיבת ציון הנוכחית. שיבת ציון המדהימה. בואו ננסה רק להבין, כי אני לא בטוח שכל הצופים מבינים. תשובה, איכשהו שאומרים בחברה הישראלית, חזרתי בתשובה, לרוב חושבים, הייתי חילוני ועכשיו אני דתי. גיליתי את האור. אבל ברור שזה לא בדיוק כך, הרי כל השנה כולה הדתיים מתפללים, מה חזירנו בתשובה שלמה לפניך. כן, האמת שזה טקסט די קבוע בתפילה. כל הזמן. אז אתה אומר לצורך, רבי, אתה כבר בתשובה, למה אתה עם כיפה וזקן, לכאורה, זה הסממנים הדתיים, למה אתה צריך לחזור בתשובה? אלא שתשובה זה לא שם, תשובה זה משהו אחר. תשובה זה בעצם לתקן חטא. חטא זה אני פוגע באיזה מטרה מסוימת, כשפגעתי במטרה אז אני פגעתי, בול. אבל אם אני לא פוגע, אני חטאתי את המטרה, ואז אני יוצר חטא. ועל כל חטא לחוד צריכים לחזור בתשובה. אז אנחנו כל יום מחדש אמורים לחזור בתשובה. אז מה הפואנטה של עשרת ימי תשובה דווקא? או, אז כאן זה משהו הרבה יותר גדול, כי אם אני חוטא רק לעצמי ואני חוזר בתשובה בעצמי, אז זה משהו קטן. אבל אם אני רוצה גם שכל העולם יתוקן בצורה יותר גדולה, צריכים איזה תהליך הרבה יותר גדול. חוץ מזה גם שהתקופה הזאת היא תקופה שעל פי מיסטיקה ורעיונות פנימיים יהודיים, היא תקופה שהיא מיועדת לחזרה בתשובה. זה הזמן שבו משה קיבל מאמרו, מה שנקרא, את מעמד הר סיני האמיתי. זאת אומרת, זה הזמן. זה הזמן שבו השם, הקדוש ברוך הוא, סולח לעם ישראל. אבל זה גם המקום. וזה המקום עצמו. למה דווקא המקום הזה? טוב, אבל רק מה... טוב, יש כל כך הרבה, אבל בוא נאמר רק בגדול... הם יהיו חייבים לבוא שוב. חייבים לבוא. תראו, החורבה זה ציור לבד רק של שעה וחצי. יש על מטה ארכיאולוגיה, ויש את הבית כנסת המדהים שנמצא כאן, ואת התצפית המדהימה שנמצאת מלמעלה. אבל אי אפשר לדבר על מה שהם לא רואים, ותצפיות יהיו להם עוד בהמשך. אביב, תגיד לי בבקשה, אתה, מה חשוב לך שאנחנו ניקח מפה מהחורבה? תראו, אם אפשר לקחת משהו מהחורבה, זה בעצם שעם ישראל מאוד מאוד קרוב לתשובה. הרב קוק, שהיה הרב הראשי, שייסד את הרבנות הראשית, שגם היה כאן בפנים, וגם פגש את הרברט סמואל, וסיפורים רבים שקשורים כאן, וז'בוטינסקי, ששם את הדגל של הגדודים העבריים כאן בפנים, הם ראו בחורבה כחלק מתהליך של חזרה בתשובה לאומית. כלומר, הלאום חוזר בתשובה. מה זה אומר? עם ישראל במשך 1800 שנה לא היה בארץ. זה חטא גדול מאוד. והחורבה היא אחד הסממנים של שיבת... שיבת ציון. אז למה קוראים לזה חורבה? או, יפה מאוד, מכיוון שעוד לא חזרנו. אז יש כאלה שחוזרים... זה די בנוי בעיניי, ואתה ואני כאן, והם גם יבואו כשהם יוכלו. יש בניינים, אבל יש מהות של בניין. יש בני אדם, אנחנו בני אדם, הנה אני בן אדם. אבל יש לנו מקיים את המהות שלי עצמי. האם אני מקיים את השם שלי? שם זה בעברית מהות, נכון? לשמה אתה עושה את זה. אז זה בניין יפה, אבל הוא לא מייצג את המהות של הבניין ליד.
שהוא בית המקדש. ואנשים שלחו ואמרו, זה התחלה של הגאולה. מי שבונה את זה מחדש, זה התלמידים של הגאון מווילנה, שחוזרים בתשובה, כלומר, רוצים לבנות כאן, אתה תקום, תרחם ציון. עולים לירושלים. עולים לירושלים, בונים את החומות, יוצאים מהחומות, ואגב, ראשית הלאומיות הישראלית, הנפגע הראשון של הטרור, זה בעצם כאן, מי שמייסד את החורבה, רבי שלום זלמן צורף. נפגע פעולות האיבה הראשון. נפגע פעולות האיבה, וגם כן, אגב, מי שנפגע החלל הראשון של צה"ל, קשור לקהילה הזאת. מי? ואהרון הירשלר, בין היתר. שהוא גם כן מקהילה שיוצאת מהחומות, והכל קשור בעצם לכאן, שאומרים, תראו, בית המקדש הראשון חרב, בית המקדש השני חרב, יצאנו לחטא גדול, אנחנו בגלות, ועכשיו נשוב חזרה לארץ ישראל. ולכן אגב, כשחוזרים כאן למשל, בלכה דודי של קבלת שבת, לא שרים כאן שני בניינים. התעוררי, התעוררי, התנערי מאפר קומך, לא שרים כאן בחורבה. מה, הם הורידים את זה? הורידו. היום קצת אנחנו שכחים. היום הם כבר כאן שרים את זה? זאת שאלה, תלוי מי החזן. מה שכן ברור. למה הורידו? כי לך דודי לקראת קלה פני שבת, זה לא שבת של היום השביעי, זה שבת המיסטית, שזה אומר הגאולה הגדולה שאמורה לבוא. ולשם אנחנו עושים לשוב, לגאולה הגדולה שאמורה להגיע. זה הרעיון שמדינת ישראל הוא חלק מהתהליך הזה. אז יש חזרה בתשובה פנימית של כל אחד ואחד שצריך באמת לתקן את המעשים שלו לקראת השנה החדשה. הימים של ראש השנה עד יום כיפור, ימים שמוכנים לקבל תשובה, ועל פי המסורת, ריבונו של עולם מוכן לקבל ומוכל על עוונות, אם אתה רק רוצה. המלך בשדה. המלך בשדה חודש אלול, אז עלינו לארמון עכשיו ראש השנה, נכון מאוד, ועכשיו כבר הגענו למעט של תכלית, שאומר תגיע כמלאכים. אבל עדיין אנחנו חסרים, חסרים מדינה, חסרים ביטחון, וזה חלק מהסיפור של חזרה בתשובה. אבל עכשיו יש לנו מדינה ויש לנו ביטחון. אבל אין לנו אחדות בעם. עדיין, נכון. ואין לנו גאווה לאומית. רחל גם דיברה על זה. ויש לנו גם כמובן שבטח דיברתם אחת התצפיות על אברהם שראש השנה עקד את בנו והיה מוכן להקריב אותו. לצערנו רב, יום כיפור בחברה הישראלית הפך להיות לא רק יום קדוש, אלא גם יום שבו הקרבנו במלחמת יום הכיפורים. אז באמת גם מלמעלה בחורבה רואים מצד אחד את ארמון הנציב לכיוון הזה, ומצד שני את הר הבית ומראה כהן וכל מה שמיוחד באמת בית המקדש השני, אבל גם כן רואים את הר הזיתים. ויש פה איזה תושבת כאן למעלה, שהיא עמידה, היא תמיד אומרת שהיא קמה בבוקר, אני קמה מסתכלת על הר הזיתים ואני זוכרת ששם למרום, אחרי שאדם מת אחרי 120, לא לוקחים יעלומים ולא תכשיטים ולא לוקחים מכוניות פאר. לוקחים את המעשים שכל אחד אחד ועושה. הלוואי שכולנו נחזור בתשובה שלמה, כלומר שנמצא את המהות שלנו גם ברמה הפרטית וגם ברמה הכללית. אביב אישקובסקי, תודה רבה לך תודה על המילים לכם, האלה ועל התשובה שהחזרת אותנו. ומכאן מחצר האשכנזים המתנגדים, נכון? המתנגדים, אבל אפשר גם שמע קולנו. אנחנו מיד רצים או הולכים בנחת אל חצר האשכנזים החסידים. אתם יושבים בבית, בהפסקת פרסומות בנחת, ויוחאי ואני נותנים ריצה, עולים כמה מדרגות, ניפגש אחרי הפרסומות בחצר חסידות חב"ד. חזרתם אלינו, ואנחנו, כמו שהבטחתי, הספקנו לעבור מחצר האשכנזים המתנגדים אל חצר האשכנזים החסידים. יש לנו כאן כמה חסידויות בעיר העתיקה. הפעם הגענו אל החסידות, אל המבנה החסידי שנשאר היחידי בעצם ששרד פה משך תקופה מאוד מאוד ארוכה. אנחנו בחצר החסידות חב"ד, ונמצא איתנו הרב יוסף צבי. שלום וברכה. שלום חסיד וברכה. חסיד חב"ד, רב קהילת חב"ד בשכונת מקור ברוך בירושלים. תודה שהצטרפת אלינו. בשמחה רבה. איפה אנחנו? איך קוראים למבנה הזה? זהו, אנחנו נמצאים במקום מאוד מאוד מיוחד, בית הכנסת סמח צדק. זהו בית הכנסת שקיים כבר כ-160 שנה, והוא נבנה על ידי החסידים של האדמו"ר הסמח צדק ובשליחותם. שהוא היה אדמו"ר ה? האדמו"ר השלישי בשושלת נשיאי חב"ד, נכדו של אדמו"ר זקן בעל התניא, והסבא רבא של הרבי שלנו. והוא נקרא צמח צדק על שם ספרו המיוחד, יש לו ספר מיוחד של חידושים ושאלות ותשובות, והוא התפרסם בגאונותו המופלאה בנגלה וגם בנסתר. והוא הגיע לכאן לירושלים? לא, הוא לא הגיע לכאן פיזית. בנו בשליחותו.
בשליחותו הגיעו, שלוחו של אדם כמותו, ובנו פה את בית הכנסת המיוחד הזה. וכפי שאמרת, זהו בית הכנסת ששרד גם תחת השלטון הירדני, ותכף לאחר שברוך השם זכינו ושחררנו את העיר העתיקה, הרי הרבי שלח ואמר לבוא תכף לבית הכנסת, לקיים בו תכף מניין, עוד דרכו פה ממש על החורבות. הוא לא ידע מה קורה, אבל הוא כבר שלח את השליחים שלו, שאחד מהם היה הרב משה צבי סגל, שהיה חסיד חב"ד, ועוד נדבר עליו בהמשך. בהחלט, והוא כנראה כן ידע מה קורה, ולכן הוא שלח לפה תכף את האנשים, כדי שממש בתוך ואבי היה, שיהיה בריא גם היה מאלו שהגיעו לפה מהראשונים, ותכף הקימו מניין כשעוד ממש בקושי אפשר היה לדרוך כאן, וכך חידשו את הפעילות היהודית כאן בעיר העתיקה בירושלים, במקום הכי קרוב למקום המקדש. ומאז כאן. ומאז כולם כאן. כן, ועד היום הזה כאן יש פעילות ענפה, יש כאן כולל אברכים ותפילות ופעילות של חב"ד לאלפי ומאות אלפי התיירים שמגיעים לפה, ולכולם מסבירים את התורה ואת היהדות. ושבעצם גם מוזמנים להיכנס פנימה בימים רגילים, אז קבוצות יכולות להגיע ולשבת כאן ולשמוע גם על החסידות וגם בכלל על ההיסטוריה של ירושלים. ואתה הגעת לכאן לא רק כדי לספר לנו על החצר המיוחדת הזאת, אלא גם על מנהג חסידי שיש אצלכם בחסידות שהוא מאוד מיוחד ליום הכיפורים. בהחלט. המנהג הוא דווקא בערב יום הכיפורים, והמנהג הוא לתת לקח. מה זה לקח? מה זה לקח? לקח זו יוגת דבש, עוגה מתוקה. והבעל שם טוב אמר, אני נותן לכם לקח, והשם ייתן לכם שנה טובה ומתוקה. אז הקדוש ברוך הוא נותן את השנה טובה ומתוקה שלו, אבל צריך להלביש את זה במשהו גשמי. אז יש את הלקח, שהוא נקרא לקח על שם כי לקח טוב נתתי לכם, שהמשמעות הפנימית היא התורה, אבל יש גם את המשמעות הפשוטה. מדובר פשוט על עוגת דבש מתוקה לכך. תמתיק לנו את הדינים במשהו שאנחנו יכולים לבלוע. בדיוק. והרעיון הוא שהשנה תהיה לא רק טובה, אלא גם מתוקה. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה טוב, גם מה שאנחנו לא רואים בעינינו, אבל אנחנו רוצים שזה יהיה מתוק גם. אז נותנים את העוגת דבש וממשיכים את המתיקות, וכאן יש מנהג מאוד מעניין, נוהגים לבקש גם לקח. שאותו אחד שאמור לקבל מבקש, תן לי בבקשה לקח. למה? ומדוע זה? אז כתוב שבאם נגזר חלילה על האדם להצטרך באותה שנה למתנת בשר ודם, הוא יוצא ידי חובה בזה. הנה הוא כבר ביקש, ועכשיו כל השנה הוא מקבל. תפתור אותו, שיהיה לו. בדיוק, הוא כבר ידי חובת הבקשה הוא יצא, הגזרה הזאת כבר בטלה ממנו, ועכשיו הוא מקבל מהקדוש ברוך הוא מידו המלאה, הפתוחה, הקדושה והרחבה. תראה, זה מדהים, אנחנו לא ממשפחה של חסידים, אבל סבא וסבתא שלי כן. ואנחנו באמת כל שנה אוכלים עוגת דבש של סבתא שלי מכינה, וזה כבר חובה אצלנו במשפחה ביום הכיפורים וגם בצאת הצום. אז אני אולי פונה מכאן בבקשה לסבתא שלי להכין עוגת דבש גם השנה ליום הכיפורים, נכון? ואז זה תופס. בהחלט, זאת לא רק חובה, אלא גם זכות. ואני יכול להעיד שבאופן אישי זכיתי להיות אצל הרבי מלובביץ' שהיה מחלק בכל ערב יום כיפורים, במשך שעות הוא עמד על הרגליים וחילק להמוני עמך בית ישראל, ובשנים היותר מאוחרות כבר ערב יום כיפור לא היה מספיק. אז בכל השבוע שלפני ערב יום הכיפורים, גם כיום הזה, פשוט תורות של אנשים וכל אחד עובר ליד הרבי, והרבי נותן לו את עוגת הדבש ואומר, שונו טויבו ומסוקו, שנה טובה ומתוקה, כן תהיה לנו. ושמעתי שזה מנהג שהוא לא רק של חסידות חב"ד, אלא בגלל שהוא באמת יורד מהבעל שם טוב, אז יש עוד חסידויות שנוהגות ככה. בהחלט, בכל בית כנסת חסידי, וראוי לכל יהודי גם לנהוג כדבר הזה, והייתי רוצה גם להגיע ליום כיפור עצמו על קצה המזלג. אז יש לנו ממש דקה בשביל זה. אז הנה, יום כיפור זה יום מאוד מיוחד, שכל יהודי מתעורר, ביום הזה הקדוש ברוך הוא מוחל לנו על החטאים. צריך להבין על קצה המזלג מה הפירוש שהקדוש ברוך הוא מוחל לנו על החטאים. אם אנחנו עושים תשובה, אז אנחנו מוחקים את החטאים. כתוב שהדמעות שהאדם מזיל על החטאים שהוא עשה מוחקות את הפגם שנעשה מהתענוג שהיה לו מהחטא. אבל איזה מין דבר זה, איזה מין פטנט זה שמגיע יום מיוחד והחטאים נמחלים? נו. מסביר הרבי שביום הזה מתגלה פנימיות הנשמה של כל יהודי. זאת אומרת, הורדנו קליפות. בדיוק, מתגלה הפנימיות, ומצד הפנימיות שלנו אין חטאים בכלל. לא צריך למחוק אותם, כי הם לא קיימים בכלל. מבפנים כולנו מחוברים, וזה מסביר לנו את תופעת הטבע, הלמעלה מהטבע המופלאה, שעם ישראל כולו מגיע לבתי הכנסת, יהודים שכל השנה נחשבים לרחוקים כאילו, אפילו אנטים, אבל הם לא יכולים בלי להגיע בנעילה, לפחות לעמוד ליד בית הכנסת, כי הנשמה מתעוררת ביום הזה. אתה יודע שדיברנו על זה, שבאמת חסרה לנו אחדות, ומה שאתה אומר כאן זה כל כך יפה, כי באמת זה אחדות שאנחנו רואים אותה בעיניים ביום הכיפורים. מילה אחרונה של שנה טובה.
נכון, מילה אחרונה, נכון שביום הזה מתגלה הפנימיות שלנו, אבל חשוב מאוד שנעשה משהו בשביל זה, שנעשה תשובה, כי זה עלולה להיות הבלחה שמגיעה וככה הולכת. ככל שנתכונן יותר, נעשה תשובה אמיתית בין אדם לחברו ובין אדם למקום, אנחנו נהיה כלים לאותו אור מופלא שמתגלה ביום הכיפורים, כך הוא יאיר בנו בפנימיות וישפיע עלינו לטובה על כל השנה כולה. אז ננצל כולנו את הימים שנותרו לנו ליום הכיפורים, כדי באמת להתעורר בפנימיות, בתשובה מלאה, לשוב לבורא העולם, וכך באמת בוודאי הקדוש ברוך הוא בוודאי ייתן לכל אחד ואחד מאיתנו חתימה וגמר חתימה טובה, שנה טובה ומתוקה, בריאות, שמחה וכל הדברים הטובים, ובעיקר גאולה שלמה שנזכה לראות את הכהן גדול עובד את עבודתו ביום הכיפורים בבית המקדש השלישי. אמן, אזוגת דבש ודמעות ומעשים. הרב יוסף צבי, תודה רבה לך שהיית איתנו, שתהיה שנה טובה ומתוקה. אמן, אמן. לך, לכם ולכל בית ישראל. אנחנו מכאן יורדים אל בית הכנסת הקרוב ביותר אל הר הבית. ברוכים הבאים לבית הכנסת אוהל יצחק. וכדי לשמוע עליו, היינו חייבים לקחת את רחלי חדד, מנהלת מחלקת ההדרכה של הקרן למורשת הכותל המערבי, שתספר לנו על הפלא הזה. רחלי, זה בית כנסת שכמעט אף אחד לא מכיר. נכון. למה? הוא נמצא במקום כל כך אסטרטגי, מרכזי, שכשפתאום אנשים מגלים שיושב פה כזה מבנה מדהים, סמוך לכותל, ראות, אנחנו נמצאות סך הכל 20 מטרים מרחבת הכותל המערבי. זה נכון, כל ממש. כל כך קרוב. בשער של הכותל פשוט הגענו לכאן. לחלוטין. ופתאום באמת מסתתר פה בית כנסת עם סיפור מדהים. נו, ספרי. שהסיפור שלו מתחיל לפני קצת יותר מ-150 שנה. אתם כבר הבנתם שאנחנו תמיד חייבים ללכת פה קצת אחורה בירושלים, זה לא עובד אחרת. אבל תמיד מסתכלים קדימה. נכון. קצת לפני יותר מ-150 שנה מגיע לאזור הזה אדם חסיד בלז בשם יצחק, והוא חולם חלום להקים פה באזור הזה, שאגב היו פה הרבה מאוד יהודים באותה תקופה, כ-5,000 איש. צריכו להגיד לתושבים, אנחנו בפאתי הרובע המוסלמי על רחוב הגיא, באמת הכותל המערבי הוא פה, אז הוא מגיע לכאן, חולם חלום להקים פה בית כנסת, חצר של יהודים, דירות לאברכים, מקווה טהרה, בית מדרש, ובאמת לאחר שנים, בשנת 1904, נחנך פה הבית כנסת על כל תפארתו. דבר אחד לא היה כמו שאנחנו רואות היום, וזה כמובן הכיפה. עוד נגיע לזה בהמשך ונסביר כמובן גם למה. אז הוא בונה בית כנסת וכל מה שהוא רצה כאן. כתוצאה מהביקור שלו נבנה פה בית כנסת, ולמעשה בשנת 1904 המקום נחנך. ומה שמדהים, יש המון מה לספר על המקום הזה, אבל דבר אחד אני רוצה לשתף דווקא היום. אנחנו ציינו את זה כבר, אנחנו כל כך קרובות לכותל המערבי, זה אומר שאנחנו נמצאות בבית כנסת הקרוב ביותר לחומות הר הבית. איזה מיקום. נכון. מדהים. איזה מיקום, זאת אומרת, מרגש. הר הבית זה ממש איזה כאן מיקום מאחורינו. מיוחד. ולכן במקום הזה יש משמרות של 24 שעות ביממה של לימוד תורה. 3 משמרות כל פעם מתחלפים, כי החומות הר הבית שומרים עם לימוד תורה. וזה סתם קראו לקהילה הזאת, קהילת שומרי החומות. שומרי החומות לגמרי, ובעיניי זה באמת שוב מעיד על המיקום הכל כך ייחודי של בית הכנסת הזה. המקום הזה, לאחר שנים שהוא ננטש לכמה שנים בעקבות פרעות שהיו פה, אנחנו יודעים שהחיים של העם היהודי אף פעם לא היו קלים, ובמיוחד ביהודי לא ירושלים, כן, הם לא יכולים לשבת בשקט אף בדיוק, פעם. בדיוק, אז באמת ב-36 המקום ננטש, לאחר שנים חוזרים לכאן. בעקבות מאורעות ארצה ותרצה, צריך לגמרי, להגיד, הם לא הלכו סתם. לא הלכו סתם, ודאי שלא, להפך, היה כל ניסיון לאחיזה במקום, וב-48 הבית כנסת שוב הופצץ על ידי הירדנים, בדומה לבית כנסת החורבה ולבית כנסת תפארת ישראל. ואם פתחנו ואמרנו שהמקום באמת פחות מוכר, תמיד שמדברים על תש"ח ועל פיצוץ בתי הכנסת ועל החורבה שהיה פה, אז עושים את זה שם למעלה. חורבה תפארת ישראל, ולמעשה גם פה יש סיפור ועדות היסטורית מרגשת ועצובה לחורבן שהיה פה עד היום. כשאנחנו עומדות כאן, אנחנו יכולות לראות את זה. אם תסתכלי ככה ממש מאחורינו, אפשר לראות את האומנה הימנית שהיא שוחזרה, אבל בחלקה. אפשר לראות את השרידים של החורבן, שזה אגב גם הביא אותי כבר לספר את הסיפור של שיקום בית הכנסת. רגע, אבל אפשר לראות איך הוא היה כשהוא חרב? בטח. את הבאת לי כאן תמונות. אז הכנו מראש. בואי נסתכל על התמונה התחתונה. האמת היא, ראות, שאני עוד ראיתי את בית הכנסת כך. רחלי, בעצם מה שאנחנו רואות כאן, הקיר עם החלונות, זה הקיר שמאחורינו. לגמרי, לגמרי. והחצר החריבה, הקיר ההרוס, זה מה שהיה פעם בית הכנסת. אפשר לראות את המחיצה של עזרת הנשים, ואת הר הבית ממש
כפסע מכאן, זה חמישה צעדים. ואפשר להבין גם את הקרבה, בהחלט, ואת המיקום הכל כך ייחודי של בית הכנסת. איך ידענו לשחזר? אוקיי, איך ידענו לשחזר, ואיך בכלל שחזרו? אז קודם כל, יש צילומים. אנחנו לא מדברות על מאות שנים אחורה. אמרת שאנחנו תמיד אוהבים פה בירושלים לחזור אחורה בזמן, אבל לפעמים זה ככה קפיצות זמן קצרות. יש צילומים של בית הכנסת. יש אנשים שזוכרים איך הוא היה נראה לפני החורבן, ובאמת שחנכו פה את הבית כנסת ב-2008, הגיע לפה אדם שזכר את בית הכנסת עוד מילדותו. שהוא התפלל כאן. התפלל כאן, והוא זכה לראות את הבית כנסת קם ומשתכן. בדיוק עם אותו ריהוט, בדיוק באותו מבנה, ואם אנחנו מדברות על אותו ריהוט, אז יש כאן עוד תמונה של ילד חמוד שיושב ליד סטנדר, ואם אנחנו נוכל לבקש מהמצלמה, להתעמק רגע במצלמה הזאת, לראות את אותו ילד חמוד, אי אז לפני החורבן שיושב ולומד פה, ולשים לב שאותו סטנדר, באותו עיצוב, עומד בדיוק כאן. באותו מקום, עד היום. ועוד מילה אחת על מה שקורה פה היום. רגע, רחלי, אני לא נושמת פה מכל מה שאת מספרת. אז תגידי לי, יש לי שאלה. כמה שנים הוא עמד חרב, ומתי בנו אותו מחדש? אז למעשה, מ-48 ועד 2008, הוא עמד בחורבנו. אוקיי. והיום קורה פה דבר מדהים בעיניי. נו. מה קורה במקום הזה היום? אז כמובן שבשבתות ובחגים, תושבי הרובע היהודי מגיעים לכאן ומתפללים. הרובע היהודי והמשפחות של הרובע היהודי, והמשפחות היהודיות ברובע היהודי והמוסלמי גם מתפללות כאן. נכון. ואני חייבת להגיד לך שבתור מי שיוצא לה להגיע לכאן בערבי שבתות, לשבת כאן בבית הכנסת ולשיר את לך דודי, מקדש מלך עיר מלוכה, קום יצא מתוך ההפכה, זה באמת חוויה שהיא אחרת לגמרי. ומה קורה פה ביום-יום? נו. אז לא הרבה יודעים גם את זה, אבל בבית הכנסת הזה יושב מדי יום בית המדרש להלכה של צבא הגנה לישראל. בבחינת, כי מציון תצא תורה, הוא דבר השם מירושלים. והם באמת שומרי החומות. דווקא מכאן, והם פוסקים הלכה לכל חיילי צבא הגנה לישראל, בכל היבט שהוא, כמו איך מחממים אוכל בשבת בבוקר בבסיסים, ועד לא עלינו ושלא נדע, לנושאים כמו זיהוי חללים. והכל קורה כאן. והכל קורה כאן, בסמוך אל הכותל המערבי. אני חייבת לשאול שאלה. אבל ממש בקצרה, כי המצלמה כבר אומרת לנו לחתוך. תגידי, מי מחליט לשפץ בית כנסת כזה? מי מחליט לשפץ בית כנסת כזה? אז גם לזה נועה, את אומרת לי בקצרה, את יודעת איזה סיפור זה, אז נגיע לשורה התחתונה. קדימה. בסופו של דבר, מי שהמקום בידיו נותן את הרשות לקרן למורשת הכותל לשפץ את המקום, אבל קהילת שומרי החומות קהילת שומרי החומות, נכון, שמכירים אותה גם מאלו שיושבים בבתי הונגרים במאה שערים, ומי שבסוף בסוף משפץ, זה הקרן למורשת הכותל, אבל ראות, אם אנחנו מדברות על תופעות מדהימות, זו תופעה שגם המצלמה חייבת לעמוד בעוד 10 שניות. קדימה. כי שנחתם החוזה המשפטי בין הקהילה לבין הקרן. הקהילה לבין הקרן למורשת הכותל, הופיע שם סעיף שלא ראו כמוהו במדינת ישראל, ולדעתי גם אין כמוהו. לדעתי גם השופט פתח עיניים. לגמרי, לא אישרו את זה בהתחלה. ומה הסעיף? ואת יודעת, זה לא יאומן. יש לי פה העתק של החוזה, את רואה המון סעיפים שחור על גבי לבן כתוב, וסעיף 28ג, האחרון. בימים, ביום שבו משיח בן דוד יבוא, המקום חוזר לידיהם של קהילת שומרי החומות. לא, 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 רגע. ובאמת, ברגע הראשון שרואים את זה, לא רוצים לאשר דבר כזה, כי איפה נשמע עוד סעיף משפטי? איפה יש אישות משפטית שקוראים לו משיח בן דוד? לגמרי. מה זאת אומרת? וזה באמת היה איזשהו תהליך משפטי מאוד ארוך, עד שהחוזה הזה אושר ונחתם בירושלים, במדינת ישראל, שאם משיח בן דוד מגיע, מה לא זאת אומרת? אם, כשה. כשה, המקום הזה חוזר לידיים המקוריות שלו, קהילת שומרי החומות. ועוד משפט אחרון, ראות, אני חייבת להגיד לך, אנחנו בתקופה של 10 ימי תשובה, שיעור לי עצום באמונה. דווקא בימים של קורונה, שהכל בסימן שאלה כזה גדול, יש מי שבאמת חותם חוזה משפטי, אני מאמין באמונה שלמה. בביאת המשיח, אנחנו לפעמים אומרים, יש סעיף שבאנם צריך לתת עליו את הדין, וזה האם נסעת ונתת באמונה. זה לא רק האם ניהלת מסע ומתן באמונה, אלא האם באמת חיכית וציפית לישועה, ווואי, רחלי. וזה על קצה המזלג, בית כנסת אוהל יצחק, שבימים לא של קורונה, מותר לבוא, פתוח לכולם, רק תבואו. לא צריך לתאם מראש, אפשר פשוט להגיע. אפשר פשוט להגיע. רחלי חדה, תודה רבה שהיית איתנו. בשמחה, גם שמחתי, הפעם, שנה טובה, גמר חתימה טובה. אנחנו מכאן, יש לנו אורח מיוחד, כי אי אפשר להיות בבית כנסת הזה, בלי להסתכל על הילד הקטן שראינו לומד תורה, ובלי לשמוע את צלילי התפילה, לא רק של היום, אלא גם של פעם. כדי לשמוע את אותם צלילים עתיקים חדשים, נמצא איתנו כאן יונתן רזאל. הנשמה לך והגוף פעולך חוסה חוסה
הנשם הלך והגוף הולך חוסה חוסה על המלך הנשם הלך והגוף הולך חוסה חוסה על המלך. בזמן שאתם עוד פעם ישבתם בפרסומות, זה נתן לנו זמן קצת לרוץ. בעצם יצאנו מבית הכנסת אוהל יצחק והלכנו לאורכו של רחוב הגיא, והגענו לכאן. אביחי אברהם, מורה דרך, חוקר ירושלים. שנה טובה. שנה טובה ומתוקה. אביחי, למה חיכית לנו דווקא כאן? בשביל זה אנחנו צריכים לקחת כמה שנים אחורה. כמה שנים אחורה, כי כבר הלכנו היום... שנת תשכ"ז, 1967, לא הרבה שנים. קטן עלינו. הצנחנים שמשחררים את ירושלים, הם מגיעים אל הכותל המערבי. הם יורדים אל הכותל, מחפשים אותו. אבל הם לא מגיעים לרחבה גדולה כמו שכולנו מכירים. נכון, נכון. הם מגיעים לסמטה צרה. סמטה קטנטנה. סמטת הכותל. שנראית בדיוק ככה. אז הבאת אותנו עד כאן בשביל להראות לנו משהו שפעם היה ואיננו בכותל המערבי, שהוא בכלל הוא פה? אז זהו, שהוא פה. מה זאת אומרת? תכירו את הכותל המערבי. לא, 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 לא. מה? אנחנו עכשיו בכותל המערבי. אני נוגע באבני הכותל המערבי. אין. זה הכותל המערבי, אבל אביחי, זה, יש פה בית. אז רגע, אז בואו נדייק. כשאנחנו מדברים על הכותל המערבי, ימי הבית השני הורדוס בונה ארבעה כתלי ענק. הוא בעצם מרחיב מאוד את עיקר הבית שאנחנו מכירים מימי הבית הראשון, ואפילו מימי תחילת הבית השני. לחלוטין. אורכו של כל הכותל המערבי הוא 488 מטרים, כמעט חצי קילומטר של קיר. אבל הרחבה שאנחנו מכירים היום, אז בעצם היא רק חלק קטן מהכותל. הרחבה היא חלק מאוד קטן, 57 מטרים. אז איפה כל שאר הכותל? עם השנים. נבנים מבנים ובתים על הכותל. על גבי הכותל המערבי, כשבעצם הבית כאן מעלינו, אחד הקירות שלו, זה הכותל המערבי. אנחנו בעצם נמצאים עכשיו כבר ברובע המוסלמי. אנחנו נמצאים במה שמכונה הרובע המוסלמי. התקדמנו צפונה, והגענו אל עוד חלק חשוף של הכותל המערבי, אבל אם נדייק, רבני ירושלים היו מעדיפים להגיע להתפלל כאן. במאה ה-19. במאה ה-19, להתפלל כאן. מה היה להם דווקא כאן? גם עלינו על פני הקרקע. זאת אומרת, פני הקרקע של הר הבית ממש כאן מאחורינו. ברחבה המוכרת שלנו שם, אנחנו יורדים ופני הקרקע הם למעלה. כאן אנחנו ממש צמודים לפני הקרקע של הר הבית. בעצם חומת הר הבית היא כבר לא כל כך גבוהה כמו שאנחנו רגילים לראות אותה מהרחבה הרגילה. נכון. שימו לב, אנחנו ממש בפני הקרקע. בגובה הנכון. בגובה הנכון, ויותר מזה. כשאנחנו מתפללים בכותל, יש כאלו הנוטים טיפה שמאלה. לכיוון צפון, טיפה שמאלה. למה? כי מבנה כיפת הסלע, שיושב לפי המסורת היום על קודש הקודשים. אז אם אנחנו הלכנו צפון, אז זה סימן שאנחנו עומדים עכשיו הרבה יותר קרוב לקודש הקודשים. כמעט מול. אנחנו מול קודש הקודשים. כמעט מול קודש הקודשים, במקום הרבה יותר קרוב אל קודש הקודשים. תדמייני שלפני 2000 שנה, יהודים לא עומדים כאן. הם לא עמדו כאן, הם עמדו בצד השני. אבל ממש צמוד אלינו, וחיכו לדבר אחד. למה? לשון של זהורית שתלבין. כשיוצא כהן גדול מקודש קודשים. אביחי, אני רואה פה גם פתקים, זאת אומרת שעד היום אנשים ממשיכים להגיע גם לכאן. גם היום ממשיכים להגיע לפה, להתפלל כאן, ותראי, איזה שקט. אפשר ככה... ואפשר לבוא לפה מתי שרוצים. ולא רק זה.
האבנים האלו, זה לא נראה אבני הכותל. כן, יש פה גם סוגים שונים של אבנים. נכון, הם יותר מאוחרות מימי בית שני. אבל כבר פסקו הרבנים והרב קוק וכל הרבנים הגדולים שהכותל לכל אורכו ולכל גובהו קדוש. טוב, זה בוודאי, כן, וגם לא זז השכינה מכותל מערב, אנחנו יודעים להגיד. אביחי, סיפרת לי גם משהו על תוקיע בשופר, אתה יודע שאמרתי לך שהיינו בצמח צדק, ושמענו שם על חסיד חב"ד משוגע אחד, קצת משוגע, כן. שהרבי שלח אותו לכותל מיד אחרי 67, ואנחנו יודעים שהוא היה בכותל עוד הרבה קודם. אז בשנת 1929 מתחיל מאבק גדול בין יהודים לערבים, שזה מתחיל בכלל במאבק על הכותל. האם יהיה אפשר לשים ספסלים ומחיצה, ואם תביתי, גם כאן, עד היום אני לא רואה ספסלים ומחיצה וארון קודש. ממש כמו שהיה פעם. כמו שהיה פעם. אז זה מה שקוראים לו הסטטוס קוו. כן. אבל חוץ מהסטטוס קוו היה עוד איזשהו משהו שהיה אסור בגלל הסטטוס קוו. היה אסור בגלל הערבים אמרו שזה פוגע בהם, והבריטים אסרו לתקוע בשופר במוצאי יום כיפור. מה? סוף תפילת נעילה, תקיעה גדולה, תרועה גדולה, אסור לתקוע בשופר. זה הזמן. זה הזמן. והבריטים אוסרים את זה במשך כל תקופת המנדט, ובעצם היה אסור עוד מהתקופה הטורקית. בשנת 1930, מגיע לתפילת נעילה, משה סגל, צעיר, מקים את ארגון בריח, ברית החשמונאים, הצטרף גם לאצ"ל. בקיצור, הוא פייטר, לא פרייר. הוא רציני, הוא לא... והוא מבין שאין תקיעת שופר בכותל. והוא מבין שאין תקיעת שופר. ומה הוא עושה? והוא מגיע לרב, הרב אורנשטיין, רב העיר העתיקה. רב העיר העתיקה, רב הכותל המערבי. והוא מסמן לו בשקט, יש שומרים בריטים שאף אחד לא יתקע בשופר, הוא מסמן לו בשקט, איפה יש שופר? והרב אורנשטיין... הרב לא הבין מה הוא רוצה. הרב לא מבין, אבל הוא אומר לו, מצביע לו על דוכן החזן. ומשה סגל ניגש לדוכן, פותח את המגירה, מוציא את השופר ומסתיר אותו כאן בבטן, שאף אחד לא יראה. אוקיי, מהר, אני במתח פה. והוא מבין שיש בעיה, כי ברגע שהוא יוציא את השופר, מה יקרה? יתפסו אותו. הוא ניגש למתפלל של ידו. הוא אשכנזי, אין לו טלית. אין לו טלית. והוא אומר למתפלל של ידו, אפשר בבקשה את הטלית שלך? עכשיו, בן אדם יהודי מבקש ממך טלית בתפילת נעילה. מה, תגיד לו, לא? לא תיתן לו, נתן לו את הטלית. וסגל מתעטף בטלית, והוא מספר, אני מרגיש שאני בארבע אמות הפרטיות שלי, במקום הקטן שלי, וברגע שהגיע הזמן... לשנה הבאה בירושלים, סגל שולף את השופר ותוקע תקיעה גדולה. כל היהודים עם אור בעיניים, והבריטים מתנפלים עליו, ותופסים אותו, ולוקחים אותו לכלא. אוקיי, ו? ושם בכלא יש לו שומר, ולא נותנים לו לא אוכל ולא שתייה, הוא רגע סיים את יום כיפור. הוא שם 25 שעות והמשיך את הצום, אבל לא, אנחנו יודעים ששחררו אותו. ב-67 הוא חזר לפה. אבל לא כל כך מהר שחררו אותו. אז זריז, כי אנחנו חייבים לעוף. באותה תפילה, היו תלמידים מישיבת מרכז הרב, של הרב קוק, והם רצים חזרה לישיבה ומספרים לרב קוק מה קרה. הרב קוק פונה לנציב העליון ואומר לו, תשחררו את הבחורצ'יק עכשיו, מי שממונה על צו האלוהים זה לא הנציב העליון, זה הרב, והוא עשה בסדר. והנציב העליון אומר לו, אני לא משחרר את הבחור. וואו, זאת תקיעת שופר שהרעיש העולמות הרב באמת. הרב קוק אומר, עד שהוא לא משוחרר ובא לאכול ולשבור את הצום, אני, הרב קוק, הרב הראשי, לא שובר את הצום. ולזה כבר הבריטים לא יכלו, כי... אז משחררים אותו. משחררים אותו, והוא רץ. ומשה סגל, מה עושה בשנה שלאחר מכן? זה מה שאני רוצה לדעת. בשנה שלאחר מכן, המסורת ממשיכה. הארגונים ממשיכים למנות תוקעים בשופר. מסדר אדירי השופר קראו להם. מסדר השופר, והם ממנים תוקעים, ואנשים שאחראים להבריח וחגרות, וכל שנה, כל שנה, במוצאי יום כיפורים, על הפעם וחמתם של הבריטים, תהיה תקיעת שופר ביום כיפור בכותל. אביחי אברהם, מהכותל הקטן, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לכם. אנחנו מכאן לתצפית הכי יפה בירושלים. יצאנו מהכותל הקטן, הלכנו לאורכו של רחוב הגיא, תפס אותנו איזה גרם מדרגות והתחלנו לעלות ולעלות, הגענו לצפון העיר העתיקה, אל נקודת התצפית שאני חושבת שהיא הגבוהה ביותר בכל העיר העתיקה, ושימו לב מה נפרס מאחוריי, כל העיר העתיקה נפרסת, נפתחת לי על כף ידי. אנחנו נמצאים מעל הגג של בית נחמיה. גרות כאן ארבע משפחות יהודיות, הן חלק מקהילה של 80 משפחות יהודיות שחיות ברובע הנוצרי והמוסלמי. הבית נקרא על שם
נחמיה לוי, הרב נחמיה לוי שחי בעיר העתיקה ונרצח כאן לפני 5 שנים. מאחורי אפשר לראות את הרובע הנוצרי ואת הרובע היהודי, את הדגלים של שער יפו, ששם התחלנו הבוקר את הסיור שלנו, וגם את הכיפה הלבנה של בית כנסת החורבה, שנמצאת ממש כאן. זה כבר לא כל כך כאן, זה נראה די רחוק, אבל את כל זה הלכנו באורך הסיור שלנו, אבל הסיבה המרכזית שבגללה הגענו דווקא לכאן, היא נקודת הנוף הדרומית לנו. אפשר לראות מכאן את הר הבית, את רצפת העזרה של הר הבית. אומרים שמי שרואה את רצפת הר הבית, ליבו מתמלא יראה. ואני חושבת שכל מה שדיברנו היום בסיור, בסוף מספיק לנו רק לשבת כאן ביום הכיפורים ולחכות לראות לשון של זהורית מלבינה. יונתן רזאל, איך זה לעמוד כאן? צריך להכיר את זה. נכון, זה אי אפשר. זה... מרק טוויין אמר שלפעמים צריך גם לדעת מתי לשתוק כשמטיילים. אני עכשיו בשתיקה. תגיד, אתה לוי, איך זה לעמוד כאן בערב יום כיפור ולראות את מקום העבודה הפוטנציאלי שלך? אז קודם כל דווקא בדיוק חשבתי על זה ש... בזמן העבודה ביום הכיפורים לא היה מוזיקה. דממה? נכון. וכל דממה דקה. עד כמה שאני יודע. אולי אני טועה, אבל ככה נראה לי. ונראה לי רק הכהן גדול נכנס. נכנס לתוך, העזרה, לתוך קודש הקודשים, והאמת שגם שם... הוא היה לבד. הוא היה לבד ובשקט. שוטק. זאת אומרת, התפילה מגיעה רק כשיוצאים מקודש הקודשים החוצה, וגם אז, כמו שרחל אמרה לנו בתחילת התוכנית, רק תפילה קצרה. הוא מבקש על 4 דברים בודדים, וזהו. אז זהו, אז... את חשבתי על איזה מוזיקה פה צריכה... שומעים עכשיו קצת את המואזינים, ו... וואו, אז יש מתפילה אחת שזוכרנו לחיים. שזה ככה, אפשר להגיד אולי גם מקמת את כל ה... את חיים זה הכל, חיים זה ה... בטח אחרי השנה הזאת, זאת התקווה המרכזית שלנו לשנה החדשה. תחל שנה וברכותיה, כמו שאומרים, ו... לא יודע, זה קצת מהפנט כמובן. כואב, האמת אני מרגיש גם איזה כאב חד כזה בלב. אני קצת... לווים כידוע הם קצת... לוקחים את זה באופן אישי. לא, הם גם עזים כאלה, כאילו יש לי צד כזה קצת... שכואב לי את הצער של, של את האלבון הזה, אבל... קצת שני גם... כמו שרבי עקיבא, כאן אנחנו בבית נחמיה, עקיבא אמר נחמתנו, אמרו לעקיבא, רבי עקיבא, עקיבא נחמתנו. שחזרנו לפה, שאנחנו פה והלכנו ככה פה, זה מנחם. ובאמת דיברנו לאורך כל, כל התוכנית, כל הסיור, אנחנו רק מדברים על שיבה, גם לעצמנו וגם... לכאן. אני חושבת שכל אחד מהמקומות שהיינו בהם בנה עוד נדבך נוסף בבניינה של ירושלים. אבל באמת, כמו שאמרת, זוכרנו לחיים. רוצה לשיר? אני אשיר קצת מזה. פתאום עכשיו שדיברת, גם חשבתי על שובה אלינו, שיר שאני חייב לשיר אותו קצת, אז אני אראה איך אני אשלב בין שני מאוד. אז יונתן, תודה רבה, ומכאן אנחנו נשלח שנה טובה ומתוקה, כתיבה וחתימה טובה לכם, צופי ערוץ 20. ואליך, יונתן. אוקיי. זוכנו לחיים, מלך, מלך, חפץ בחיים. זוכנו מלך, מלך, חפץ בחיים, וחותמנו בספר החיים. למענך, אוי למענך, אלוקים חיים. חותמנו בספר
אני ממש רוצה לסיים.